בתרגיל שכיבות צמיחה 5 שניות, אנחנו עובדים על שרירי החזה, הכתף הקדמית ושרירי היד האחורית. ככל שאנחנו יורדים יותר לאט כלפי מטה, כך אנחנו מפתחים יותר כוח גם בשלב הירידה. למי שקשה, ניתן לעשות את התרגיל כאשר הברכיים על הרצפה. בואו נתחיל. נרד כלפי מטה בחמש שניות. 5, 4, 3, 2, 1 ולעלות. ושוב 5, 4, 3, 2, 1 ועולים. שימו לב שבכל התרגילים שנעשה היום, נוציא אוויר בזמן העלייה. ופעם אחרונה, 5, 4, 3, 2, 1 ולעלות.